בואו תראו עסקה האחרונה שעשינו. אנחנו נמצאים בחיפה, בשכונת אל עמל, 3 דקות מהטכניון. אנחנו רואים פה דירה של 75 מטר בערך, שפיצלנו אותה ל3 דירות שונות. אני אקדים ואומר שאנחנו מטפלים בהכל, בשיפוץ, בריהוט, בהשכרה, בהבאת הסוחרים וגם במשכנתה. הכל מהכל. בואו תראה להם את הבית. בינתיים אני אספר לכם על העסקה. הדירה הזאת נקנתה ב-860,000 שקל. סך כל ההוצאות הנלוות, תשלום שלנו, שיפוץ, ריהוט, מוצרי חשמל, הכל, 250,000 שקל. זאת אומרת שסך כל הדירה יצא 1,110,000. בואו תראה להם פה את היחידה השנייה. בואו נעבור ליחידה השלישית. משכנתה על הדירה הזאת זה 3,000 שקל בחודש, 3,100 ליתר דיוק. אנחנו מדברים על סך הכל צפי שכירות של 7,500 שקל על כל הבית. אם גם אתם רוצים כזאת עסקה, תשאירו פרטים ואני חוזר אליכם.